רק אהבה, כתבה ריקי זקן. מה שיציל אותי זה רק אהבה. ליטוף של אמא, חיבוק של אבא. מה שיציל אותי זה רק אהבה, שיחה טובה, הקשבה. מה שיציל אותי זה רק אהבה. אבא ואמא, אל תשאלו, אני אוהב אתכם, אותו הדבר. אפילו שביניכם קצת נשבר, אפילו שניסיתי כל דבר. מה שיציל אותי זה רק אהבה, אני יודע שאהבתכם אליי שווה. קחו ממני את הכעס, בזאת שתתנו לי אותה, תנו לי אהבה. כי אין תרופה המחליפה אהבה. מה שיציל אותי זה רק אהבה, ליטוף של אמא, חיבוק של אבא.